בן אישך עליו השלום כותב בהקדמתו להלכות שהוא מדבר על דיני ברכת הגומל. הידוע שארבעה חייבים להודות. יש אנשים לא יודעים על מה מברכים הגומל. בא לי בית הכנסת, שלום, אני רוצה לברך הגומל. תמיד שמישהו בא לברך אצלי הגומל, אומר לו, לא, לא, עצור, עצור, אתה לא מברך. מה אתה לא מברך? תגיד לי על מה. אני רוצה לברך הגומל. אתה יכול לרצות, מה אתה חושב שבו זה מקולת? תביא לי לחם, תביא לי חלב. עצור שנייה. בוא נשאל אותי, תשאל אותך, תגיד לי אם צריך לברך הגומל, אני אגיד לך לברך הגומל הזה. היה תעונה. אמרתי לו, בנו, וואלה, יצאתי חי. אמרתי לו, מזל טוב, לך החוצה, אין ברכת הגומל. מה זה ברכת הגומל? מה מברכים השבה? למדת את ההלכות? מה, הגומל, שגמל, שגמל, תגיד, אשיר על השם כי גמל עליי, עוד מעט שלא עלה לך גם פיל. מה זה, מה זה, מה, באים, מברכים, הולכים, מה זה פה? זה ברכה לבטלה. ברכת הגומל נאמרת רק על ארבעה דברים. בכל החיים יודו חסנה. וכולם רמוזים, חזל מביאים בגמרא, שכולם נלמדו מהפסוק, הודו לה' כי טוב כי עולם חסדו, אמרו גאולי אדוני שגאלם יצר. מארצות כי בצר ומזרח ומערב וצפון ומיב, טעו במדבר בשמעון, דרך עיר מוצאו לא מצאו. רעבים גם צמאים נפשם בהם תתעתה, ויצעקו אל השם בצר להם צוקותיהם השם. יודו לה' חסדו, ונפלאותיו בני אדם. מי מוזכר שם? ארבע. ראשי תיבות שלהם זה חיים. חבוש, אחד שהיה בכלא, יצא מהכלא, בברך הגומל. ייסורים, אחד שהיה חולה. מחלוקת בין מרן לרמה, אנחנו הספרדים, אפילו יום אחד היה במיטה, יום אחד היה במיטה, לא יכול לקום מהמיטה, צריך לברך הגומל, אשכנזים שלושה ימים. תדעו את הדברים האלה, נלמד הלכות על הדרך. חבוש, איסורים, ים, אחד שהיה בים, שט בים, היה בספינה, מברך הגומל, או מדבר, ומה זה מדבר האחרון? מדבר זה הולכי דרכים. היום בימינו כל הדרכים בחזקת סכנה, נסעת 72 דקות מחוץ לעיר, תברך ברכת הגומל בשבת. מי שנהג מונית, נהג אוטובוס פעם בשבוע, כל שבת תברך הגומל. די. חוץ מזה, אין. אומר רבנו שחי, למה צריך לברך על הארבע האלה דווקא? תקשיבו טוב. אומר, כי כל הארבע האלה אנשים מלבישים אותם בדרך הטבע. חבוש, השתדלו בשבילי, הוציאו אותי. לא רואה את השם. איסורים, הייתי אצל הרופא, וואלה, הבחן את המחלה, הביא כדורים. שכחת את השם, יא אהבל.